אז כלים יש, אני קצת מתרגש, יש לי כאן צבע, בוא נצבע את העיר. בואו נזוז כבר, כי עוד יום מאוחר, בעוד 14 שעות שקיעה. יש עוד יום אחד לקיץ, רק עוד יום עד שבית ספר חוזר ליום של כיף נתמסר, אז בוא שלא תצטער. בכל יום של קיץ יש לנו 100%, והיום נשקיע 101. אפילו שמתמטית זה לא אפשרי. אתה יודע למה הכוונה? כן, אני מבין, זה רק ביטוי. הבנו פה תקדים לכל הילדים, יש לנו אף טיפוס למשהו ענק. בשפטים יפים, הבאנו גם כריכים, את החזיר תשאיר עם השכנים. נשאר עוד יום אחד לקיץ, רק עוד יום עד שבית ספר חוזר, היום ליום של כיף להתמסר. אז בוא שלא תצטער, אז בוא שלא תצטער, אז בוא שלא תצטער, אז בוא שלא תצטער.